בערב, כ"ח בכסלו. נסענו בכביש העוקף ז'בוטינסקי אל עבר העיר הגדולה. בצידי הדרך יכולנו לראות פועלים רומנים מבצבצים ומיישנים נובלס. החניונים היו מלאים עד אפס מקום. עמדתי ליד הבר והזמנתי בירה. הברמן הכיר אותי ולכן לא הייתי צריך להגיד לו איזה עצור. ואז הזרקור הכחול העיר את פינת החדר, ושם ראיתי אותה והבנתי שזוהי חיישה. לחסיר פעימה ופתאום היינו עירומים לאור נרות. האף הוא החליש את אוזניי אך לא התייפחתי. ז'בוטינסקי, הייתי שבוי ביצירה. איזו יצירה?